איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? למרגלות ההר נולד ליד הנחל, בחורף שם בין ערבות בוכיות, בקיץ בנורות בצעי המים נפשו שילח על פני הנחל לדגה מקנה הסוף קראת לו עפיפון. וכשהיה לאיש מגבעולי הערבות הבוכיות נטע סוכה מאבן המבצר האפורה בנה לו בית על מי הנחל תחנה הקים זרע שדות שלח עונו על פני הים ואוניות סוחר, אך יש אשר יניע כלי מלאכתו ויהיה פתאום יהיה לאיש אחר. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? למרגלות ההר נולד ליד הנחל עידות צור נפש על ההר ובבחיים, ובנופלו בבוקר לא אבות אחד על אדמתו יקנו לו אחוזת עולם ליד אמות המים השקטות.